מי מאיתנו לא אוהב רגו? רגו זה תפשיל. אבל אנחנו אוהבים לקרוא לזה בולונז. נכין בולונז, נכין גם פסטה. פסטה לא פטוצ'יני, שזה 6 מילימטר, נכין פרפדלה יותר רחב. נכין גם נחנקיות, תוצרת בית. אז מה נתחיל? עם התפשיל. את שמה שם סבוקו? וגרוג עלך עצמות וכיוצא בזה, תכף תמיד למה, בשר שריר מספר 8, כן, רואים? את הבוטל, שריר, עמוס בג'נטין, כנפיים מפורקים ופלגית אחת, אני אוהב את הבשר של הכנפיים, כל זה נכנס לתוך החלק. מהבשר, אבל זה נכנס לתוך הנקניקיות. מה עוד נכנס לנקניקיות? עוד משהו נחמד. קניתי שומן אבד וזיקקתי אותו. רק פולנים ורומנים מכירים את זה. כלומר זה סקוורקי. זה שומנים מוצקים של אבז מטוגנים. ושומן אבז מלמטה, כל זה ייכנס לתוך הנקניקייה, יש פה שומן אבז שאתגן את הנקניקייה, לאחר שאבשל אותה בתוך סיידר. צלעות, צוואר. זה הולך לרגו, אבל אני לא טוחן את הבשר, אני אבשל אותו כצלי ואני אפרק אותו. יהיו חתיכות לכל השומנים האלה ולמעשה אני מבשל תבשיל כמו שאמרתי כמו תבשיל ארוך וכשהוא יהיה מוכן אז אני אוסיף את הרוטב הגבניות לעבודה. טוב, יצאו לדרך. קודם כל אני אצרוב את הבשר ואחרי זה נכניס את העצמות. יוציא את הבשר ונכניס את העצמות כי אני אשים קודם את העצמות ויהיה לי פה למטה משקע, הבשר לא יצרב, הוא פשוט יתבשל. ואני רוצה דווקא לצרב אותו. יפה. שומן אבז? כן, כן. בוודאי. אין כבר, עד כבר. נקיתי קצת את הבשר, לא קצת הרבה. כל השומנים הגסים הורדתי ממנו. לא היו טוחנים לי אותו. במתחנה של הקצביה, אז הייתי אוכל המון שומן ואני לא נהנה מזה. ניתן לו להתחמם ונצא לדרך. זה עושים תצפוצים, אני מריח את השומן. יפה. עכשיו ברצינות, למה שמים שומן אבל? כי זה משדרג את זה. יופי, אז תקנו בשר טוב. למה לעשות המבורגר מאנטריקוט ולשים שומן אבד? כי אוהבים, כי זה מהבית, כי זה, כי זה, כי זה. לא אוקיי. צריך לא לעשות באלומיניום. שום תועלת לא צומחת מזה. נדבק, נדבק, זאת אומרת שזה עוד כך. שום תועלת לא צומחת מזה. זה לא צורם, זה סתם מבשל. זה יוצא לראות את האינדופן עם תחליט כפולה. אין מקום, לא שמים קומות. לא לשפוך, לא לשים קומות. למה צורבים בשר? למה צורבים אותו? למה צורבים אותו? שהטעמים לא יברחו. אוקיי. פשוט כי אם אנחנו צורבים את הבשר קודם כל מכניס לו טעם נוסף ב' יוצר תשתית על התחתית שעליה אנחנו בונים את הרוטב כמו שאמרתי ברגע שהוא יצרב הוא ישתחרר
ניתן לראות שאין אפילו טיפה של שריפה של שמן. זה זו גדולתו של השומן הבז. לא צריך הרבה, צריך הרבה פחות מאשר שמן רגיל. כפי שניתן לראות, יש פה הפרשה של נוזלים. אני לא אצליח לצרוב את המחזור הבא בגלל הנוזלים האלה. עכשיו, זה לא לכלוך, זה בשר מפרש נוזלים, ולכן מה שאני אעשה, אני אצוק לכלי אחר את הנוזלים האלה, אוסיף שומן אבז ונתחיל מהתחלה. זה לא סטייק, אני רוצה לצרוב אותו ברמת של סטייק. למחזור השני, אני אוסיף לו גם שריר, ושלכו, כמו שאמרתי, הולך גם להכניס להיות. יפה. נדבק או נוביל? עצמות לדרך. למה כשאתי, כמעט עד הסוף, נתזים לה. נערוך ביקור. אתה לראות שנכון, נשרד, מבנה תקפית, אבל השמן עצמו לבן יהיה בהיר, אבל זה בהיר, בהיר. אוקיי, זה אומר שהוא עומד בטמפרטורות הגבוהות, וזה נותן את זה ארבע שומן הגז. השמן חם, לא, הרע של שמים זה הרע של העצמות. אני מניח את השמן פשוט. יש נמוכה, לאט לאט, לא בריאה שום דבר. למה? אתה חוקי בצל או חוקי שום? גם שאני חוקי בצל. נערוך ביקור. אין את התפסיס. אני אפילו סובל את המצב, לא באמת לזה. אני לא מחזיר את הבשר בזה. אני פשוט מחזיר את העצמות בגנת ובמקומן הירק. אמרתי, אני עושה את זה במישהו כמו אצלי. נכון? נתזים. יופי שתשתית. זה כמובן לא לצרוף. אחרת, זה עיניים. Bom.
קצת. כרגיל, בקבני, בצל גזר סברי. בקבני. להפרש סוכרים. כמובן שאנחנו לא מתגנים אותו להשכמה, או רק נעזים אותו על מנת להפרש סוכרים. עכשיו, אם הסיר, מחמד, סיר, לא משנה, חמים מדי, מה שעושים, יוצקים טיפת מים. זה מצנן וגם מפזר את הצבע. כמובן זה נזר מהתזה של שמן. רואים איזה, באיזה מהירות כל הבצל נצבע. שלב הבא, אז אני מוסיף עכשיו שני שום, שן שום שלמה, שלמות. אם אני אקצות, שום יסרף מהר. בשלב הזה, הכל מסופר את הגב. עדיין לא שמתי. עכשיו אני אשים. למה אני רוצה שיפתחו בשמן? זו הדרך הטובה ביותר למצות טעמים של טיבול. מופיע של שומה וכל שבאת. למה תססתי והבהרתי? כי השלב הבא אני שם רסר זמניות ואני לא יכול למצות את הטעם של החבלים כאשר כבר שמתי רסק. למה כל כך הרבה רסק? וגם ככה אני אחרי זה שמבות את עגבניות. לא, אבל למעשה זה בסדר. לא. עכשיו, הרסק סופח שמן ונגיר חמיצות. מה זה טוב? אנחנו מאבדים את החמיצות של הרסק, אבל הטעמים של הרסק נשארים איתנו. בשלב הזה, אופס, הבשר, וכאן אני אכניס עוד את הבוגרת ואת העצמות, את שאר העצמות אני לא שם, עצמות החזה מיותר, אין מה לעשות איתן, אבל העצמות של האוסובוקו יש עדיין את המאה חצמות, ואני אנצל אותם. יפה. בחישה טובה. נכון, ירבוב. אוי, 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 אוי. ירבוב הגון. זה כדאי לנגב, כי מה שיקרה, יצא להישרף מבחוץ. צלפון לי שאני נשמע באקו.
תיקון. השלב הבא, תרגיל. יין אדום. חובה. לתחום. נסבל. בערך כוס. לא מציף את הסיר בנוזל, כיוון שאני רוצה בסופו של דבר שלראות את סמיך. לו זה אצלי באמת, א' לא הייתי חותך לחתיכות בשום פנים ואופן, אלא אם כן אנחנו עושים גולש, ואז אפשר להציף, כיוון שלוקח המון המון שעות עד שהגולש ממש רק ממוח. הבשר הזה אחרי שהוא התבשל הוא עובר את זה לרסק עגבניות, לא לרסק, לראות את מרינרה, וגם שם ממשיך להתבשל, ולכן הוא לא חייב להיות מבושל מוחלט כאן. טוב, נגיד זמן ביקור. יש לי פה את הנוזל שהופרש מהצריבה של הבשר. כן, יש בזה גם דם. קצת מוכיח כמה שההכשרה עוזרת. לצערי אין לי ציר עוף במקפיבה ילי, אז נוסיף מים מבושרים. טוב, יש לי פה מים רתוחים, לא מי ברז אלא מים מינרלים. אני לא משתמש ב... לא בשתייה ולא במישהו, במים הברז. זהו, אש נמוכה, לאט לאט. ווטר ומניות. יש לי ווטר מוכן, היה במקפיא. מאוד סמיך. בסדר גמור. ווטר לא צריך להיות מים. נוסיף לו רק קופסה או שתיים של חברה איטלקית של עגבניות תמר מדהימות, כדי שיהיה לנו יותר ווטר.
בשר. עם הגזר, עם הכל אני מעביר. את הגזר אני יכול לברוח. הבשר מתפרק לחלוטין. זה בדיוק מה שרציתי שיהיה. בולונז גס. נוספתי עוד קופסה, נראה כמו מלחמת עולם, הכי טוב ככה. בולונז כפרי. עכשיו יחכה לפסטה. פטרוזיליה. כפרי עד עד הסוף. ובזיליקו. עושים יותר פטרוזיליה מאשר בזיליקום, כי בזיליקום מאוד דומיננטי. רוטף מחכה לפסטה, אמרנו, בטח שאמרנו. רש מאוד מאוד נמוכה, שימשיך לבעבע. באמצע, מה שיבוא, זה הרוטף. שבעברית צחה קוראים לזה נזיד. אוקיי? הרוטף רותח. לא מרבבים את זה עם הפסטה ולא מקפיצים. ככה. מוסיפים עוד, לא מעמיסים יותר על המידה. ליד זה, טריות. משאירים מקום כי יש עוד משהו שצריך להניח, וזה אחת, שתיים, ומעט בצל קונפי עם השם. פישוט. עלים קטנים, או כמו שאנחנו קוראים לזה, פרחים של הבזיליקו. הם קטנים, גדולים יותר. זהו. בבקשה. רגו, פסטה, פרפדל, פטריות, נקניקיות בית ותיאבון.